במהלך ההבדלה על היין במוצאי שבת, אנחנו מברכים ארבע ברכות. בוירה פרי הגופן, בוירה מיני פסומים, בוירה מאוירה יואש, והברכה של ההבדלה, המבדיל בין קוידש לחויל. הברכה של בוירה פרי הגופן שייכת כמובן להבדלה עצמה, לברכת ההבדלה, כי זה הסדר בקוי של ברוכה, שלפני שמברכים את הברכה המיוחדת, מברכים בוירה פרי הגופן. כך זה בקידוש, שקודם מברכים בוירה פרי הגופן, ואחר כך אומרים את ברכת היום, אשר קידשונו במצווה איסו ורוצו בונו. כך זה בברכת אירוסין, או בשבע ברכות, ברכות נישואין. כך זה בברכה על ברית מילה. קודם מברכים בוירה פרי הגופן, ואחר כך את ברכת האירוסין, את השבע ברכות, או את ברכת אשר קידש ידיד מבטן בברית מילה. וכך זה גם בהבדלה. לפני הברכה של המבדיל בין קוידש לחויל, צריך לברך בוירה פרי הגופן. אחר כך מברכים על הבשמים. הברכה של הבשמים בהבדלה נובעת מזה שבמוצאי שבת צריך להריח בשמים כדי להשיב את הנפש הדואבת, הנפש שמצטערת מהסתלקות הנשמה היסירה שהייתה בשבת. והיות שאסור ליהנות מאילו מה זה בלי ברכה, צריך לברך על הבשמים לפני שמריחים אותם. אחר כך ברכת האש. הברכה בוירה מאוירה יואש בהבדלה נובעת מזה שחזל תקנו לברך ולהודות להשם על בריאת האש שהייתה לראשונה במוצאי השבת הראשונה של בריאת העולם, והבריאה הזאת חוזרת ומתחדשת כביכול כל מוצאי שבת, כאשר הקדוש ברוך הוא מתיר ליהודי להשתמש באש אחרי שהדבר היה אסור עליו במשך השבת, שההיתר הזה נחשב כמו בריאה חדשה של האש, כמו שכותב אדמו"ר הזקן בסימן ראש צדיק ח' סעיף א'. דיברנו על זה בהרחבה בשיעורים הקודמים. ואחר כך באה ברכת ההבדלה, המבדיל בין קודש לחויל. אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך בסימן ראש צדיק ו' סעיף ט"ז, כותב דבר מעניין. הוא כותב כך, שצריך להחזיק ביד את כוס היין גם בשעה שמברכים על הבשמים ועל האש. הוא כותב שם כך, שהיות שכל דבר שמברך עליו צריך לאחוז בימינו בשעת הברכה, לכן בשעת ברכת בוירה פרי הגופן צריך לאחוז הכוס בימינו ויהיו הבשמים בשמאלו. אחר כך צריך להחליף הכוס לשמאלו והבשמים לימינו ויברך על הבשמים. והוא ממשיך, וטוב שיהיה הכוס בשמאלו עד לאחר ברכת בוירה מאוירה יואש, כדי שהוא יוכל להסתכל בציפורני ימינו. אחר כך הוא מחזיר את הכוס ליד ימין לברך עליו את ברכת ההבדלה שנתקנה על הכוס. זהו לשון אדמו"ר הזקן. זאת אומרת כך, לדברי אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, בשעה שמברכים על הבשמים ועל האש, כוס היין צריכה להיות ביד של המברך. היא לא צריכה להיות מונחת על השולחן באותה שעה כמו שאנחנו נוהגים. המברך צריך להחזיק את הכוס באותה שעה ביד שמאל שלו ולא ביד ימין. למה? כי כאשר הוא מברך על הבשמים, הבשמים צריכים להיות ביד ימין שלו, כי יש כלל שכל דבר שמברך עליו צריך לאחזו בימינו בשעת הברכה. בשעה שהוא מברך על האש, אמנם לא מחזיקים ביד את הנר, אבל מיד אחרי הברכה על האש, הרי לדברי האדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, צריך לקרב את ציפורני יד ימין שלו אל האש, ואם כך, שוב, יד ימין שלו צריכה להיות פנויה, ובמילא כוס היין צריכה להישאר ביד שמאל בזמן הברכה על האש, עד אחרי שהוא יביט בציפורני ימינו, אחרי הברכה על האש. על כל פנים יוצא, שלדעת אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, האדם שמבדיל צריך להחזיק את כוס היין על כל פנים ביד שמאל שלו, גם בשעה שהוא מברך על הבשמים וגם בשעה שהוא מברך על האש, והכוס לא צריכה להיות מונחת על השולחן בזמן הברכות הללו. בסידור אדמו"ר הזקן כותב, ויותר מזה, שבשעת הברכה על האש צריך לאחוז את הכוס ביד ימין. הוא לא כותב שם אם מיד אחרי הברכה כשהוא מסתכל על הציפורניים צריך להעביר את הכוס ליד שמאל או להניח אותה על השולחן. על כל פנים,
אנחנו רואים שוב שצריך להחזיק את הכוס ביד בזמן הברכה על האש. יותר מזה, לדברי האדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, לא רק שצריך לאחוז את כוס היין בזמן שמברכים על הבשמים ועל האש, אלא גם כאשר מברכים בוירי פרי הגופן, צריך לאחוז ביד השנייה את הבשמים, כמו שהבאנו את לשון האדמו"ר הזקן, שבשעת ברכת בוירי פרי הגופן צריך לאחוז הכוס בימינו ויהיו הבשמים בשמאלו. וכאן נשאלת שאלה גדולה לכאורה. מה הקשר בין הבשמים והאש לבין כוס היין, שצריך להחזיק ביד את כוס היין כאשר מברכים על הבשמים ועל האש, ושצריך להחזיק את הבשמים בשעה שמברכים על היין? מה הקשר בין שתי הברכות? הרי הברכות על הבשמים והאש לא באות בשביל ההבדלה, הן לא חלק מההבדלה עצמה, אלא אומרים אותה מסיבות מיוחדות ונפרדות של זכר לבריאת האש במוצאי שבת, וכדי לברך ברכת הנהנין לפני שנהנים מהריח של הבשמים שבאים להשיב את הנפש. אז מדובר על עניינים צדדיים שלא שייכים להבדלה עצמה לכאורה. כך יוצא גם מהדין שאדם שאין לו אש ואין לו בשמים במוצאי שבת, הוא אומר על היין רק את ברכת בירי פרי הגופן וברכת ההבדלה, והוא יוצא בזה ידי חובת מצוות הבדלה על היין בשלימות, ולא חסר לו כלום בקיום מצוות ההבדלה על היין. זהו גם סדר ההבדלה במוצאי יום טוב, שמברכים רק בירי פרי הגופן ואומרים את ברכת ההבדלה בלי נר ובלי בשמים, ולא חסר כלום בקיום מצוות ההבדלה על היין. גם כאשר תשעה באב חל בשבת, שצמים ביוד ומתחילים את הצום במוצאי שבת, עושים את ההבדלה רק במוצאי הצום ביום ראשון בלילה, אבל את הברכה על האש מברכים מיד אחרי מעריב במוצאי שבת לפני הקינות, ומפרידים בין ברכת האש לבין ההבדלה, ובכל זאת לא חסר כלום בהבדלה שהאדם עושה במוצאי הצום, למרות שהוא לא מברך אז לא על הבשמים ולא על האש. הדוגמאות הללו מוכיחות שההבדלה עצמה היא רק שתי הברכות של בוירי פרי הגופן והמאבדיל בין קודש לחול, אבל ברכת הבשמים והאש הם לא חלק מההבדלה עצמה, אלא עם עניינים נוספים ונפרדים שצריך לברך אותם במוצאי שבת מסיבה צדדית שלא שייכת להבדלה עצמה. אבל אם כך לא מובן, למה אומר אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך שצריך להחזיק ביד את כוס היין בשעה שמברכים על הבשמים והאש, ולמה צריך להחזיק את הבשמים בשעה שמברכים על היין? אלו לא רק דברי אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, גם פוסקים אחרים כותבים כך כמובן. גם לפי המנהג שהרבי התחיל לנהוג בערך בשנת תופשין חופי, שהרבי התחיל להניח את הכוס על השולחן מיד אחרי ברכת בירי פרי הגופן, לפני הברכה על הבשמים, והרבי לקח את כוס היין בחזרה בידו הקדושה רק אחרי שהוא בירך על האש והביט בציפורניים. שאם כך יוצא שבשעה שהרבי בירך על הבשמים והאש, הכוס בכלל לא הייתה ביד שלו, וגם בשעה שהוא בירך בירי פרי הגופן הוא לא החזיק את הבשמים, וכך אנחנו נוהגים היום. אז לפי זה השאלה ששאלנו לא קשה. כי באמת לא מחזיקים את האש, את כוס היין בשעה שמברכים על האש והבשמים. אבל בכל זאת, עדיין קשה ביותר, גם לפי המנהג של הרבי, על המבנה של ההבדלה. חז"ל קבעו לומר את ברכת הבשמים והאש בין ברכת בירי פרי הגופן לבין ברכת ההבדלה. קודם מברכים בירי פרי הגופן, אחר כך מברכים על הבשמים והאש, ואחר כך את ברכת ההבדלה, והדבר תמוע ביותר לכאורה. שהרי, כמו שאמרנו, ברכת הבשמים והאש הם לא חלק מההבדלה עצמה. ההבדלה עצמה היא בירי פרי הגופן וברכת ההבדלה. אז לא מובן. למה חז"ל קבעו לומר את הברכות הללו על הבשמים והאש בתוך ההבדלה עצמה, בין ברכת היין לברכת ההבדלה? הרי זה לכאורה ממש כמו הפסק בתוך ההבדלה עצמה. כדאי להעיר כאן למחלוקת התנאים שיש בעניין הזה בפסוחים בדף נ"ד, שתנקמה ורבי הם היו מברכים על הבשמים והאש במוצאי שבת עוד לפני ההבדלה. מיד כאשר הם ראו אש במוצאי שבת הם בירכו עליה, וכאשר הביאו לפניהם בשמים הם בירכו על הבשמים עוד לפני ההבדלה. אלא שרבי היה נוהג לחזור ולברך את הברכות הללו על הכוס
כדי להוציא בהם את בניו ובני ביתו. אבל רבי יהודה וגם רב חיה היו אומרים את הברכות הללו מלכתחילה בתוך ההבדלה, וכך היא ההלכה, שאומרים את הברכות הללו על הכוס בתוך סדר ההבדלה. והדבר תמוע לכאורה, כמו ששאלנו, מה הקשר בין הברכות הללו לבין כוס היין? ולמה קבעו לומר אותם בתוך סדר ההבדלה עצמה, בין ברכת ברי פרי הגופן לברכת ההבדלה? אז כאשר מעיינים בלשון הדמור הזקן, יוצאות באמת הגדרות חדשות בעניין הזה, שלא כפי ההנחה שהנחנו קודם, איך שלומדים בפשטות. אדמור הזקן בסימן רש צדיק ווב סעיף א', כותב לגבי ברכת הבשמים והאש כך, וסידרו ברכות אלו על הכוס, אחר ברכת היין, קודם ברכת ההבדלה, ונמצא סדר הבדלה שעל הכוס, ברכת היין, ברכת הבשמים, ברכת הנר וברכת הבדלה, וסימנך יבנה יין, בשמים, נר, הבדלה. מהדברים של הדמור הזה כן יוצא כך, כמה נקודות. א', חזל תקנו לומר על כוס יין, גם את ברכת הבשמים והאש, ולא רק את ברכת ברי פרי הגופן וברכות ההבדלה, כי לשון הדמור הזה כן, וסידרו ברכות אלו על הכוס. דבר שני, הסיבה שחזל תקנו לומר את ברכות הבשמים והאש על כוס יין, היא בגלל שהברכות הללו הם חלק מסדר ההבדלה עצמה, והם לא דבר נפרד מההבדלה. ובמילא, כשם שברכת ההבדלה צריכה להיות על כוס יין, גם הברכות הללו צריכות להיות על כוס יין. וכלשון הדמור הזה כן, ונמצא סדר ההבדלה שעל הכוס. ברכת היין, הבשמים, הנר וברכת ההבדלה. זאת אומרת שברכת הבשמים והאש הם חלק מסדר ההבדלה עצמה. ונקודה שלישית, היות שברכת הבשמים והאש הם חלק מסדר ההבדלה עצמה, לכן קבעו חז"ל לומר את שתי הברכות הללו בין ברכת ברי פרי הגופן לברכת ההבדלה, כי הם חלק מההבדלה עצמה. הדמור הזה כן מתמצת את העניין במשפט אחד, ונמצא סדר הבדלה שעל הכוס, ברכת היין, ברכת הבשמים, הנר והבדלה, וסימנך יבנה יין, בשמים, נר, הבדלה. זאת אומרת שסדר ההבדלה על הכוס כולל את כל ארבעת הברכות, ויש לזה גם סימן יבנה שמדגיש את הנקודה הזאת. אלא שהדבר דורש כמובן הסבר, מה בכלל הקשר בין הבשמים והנר לבין גוף ההבדלה וכוס ההבדלה? אז אפשר להסביר את הדברים כך. בהקדים שבשיעורים הקודמים שעסקנו בהם במהות של ההבדלה, דיברנו בהרחבה שאפשר להבין את המהות והתוכן של ההבדלה בשני אופנים. אופן אחד, שההבדלה היא אמירה של דברי שבח על יום השבת. כמו שבקידוש אומרים דברי שבח על השבת בכניסתה, כך בהבדלה אומרים דברי שבח על השבת ביציאתה. לפי זה, הביטוי המרכזי בהבדלה, המבדיל בין קודש לחול, בא לשבח את יום השבת שהיא יום קדוש, יום נעלה ונבדל מימי החול שבאים אחריו. בכניסת השבת עושים קידוש ומדגישים שהשבת היא יום קדוש ונעלה מהימים שלפני השבת, וביציאת השבת עושים הבדלה ומדגישים שהשבת היא יום קדוש ונעלה מהימים שבאים אחרי השבת. זה אופן אחד במהות של ההבדלה. אופן שני הוא שההבדלה באה לעשות הפסק בין שבת לחול, כדי שיהיה מותר לעשות מלאכה. כי חז"ל קבעו שאי אפשר לעבור ממצב של קודש, שאסור לעשות בו מלאכות, למצב של חול, שמותר לעשות בו מלאכות, בלי לעשות הפסק בין שני המצבים הללו. וזה העניין של ההבדלה. ההבדלה היא הפסק בין שבת לחול, כך אפשר יהיה להתחיל לעשות מלאכות. בשיעורים הקודמים דיברנו על זה בהרחבה, והבאנו ראיות לשני האופנים, וסיכמנו את הדברים שאפשר לומר ששני האופנים נכונים. ההבדלה שבתפילת ערבית, באמירת עתו חיננתונו, היא הפסק בין שבת לחול, ולכן מותר לעשות מלאכה מיד אחרי שאומרים עתו חיננתונו. וההבדלה הנוספת שעושים אחר כך על היין, באה כדי לשבח את השבת. לכן צריך לומר אותה על כוס יין, כי שבח הוא שירה. ואין אומרים שירה אלא על היין. נחזור עם כך לענייננו. לפי זה שההבדלה שעושים על היין באה כדי לשבח את השבת,
והיא לא עניין בפני עצמו של הפסק בין שבת לחול, אפשר להבין שגם לבשמים וגם לנר יש קשר להבדלה, כיוון שגם בבשמים ובנר יש שבח עקיף לשבת. בבשמים יש שבח עקיף גדול מאוד לשבת, כי אם צריך להשיב את הנפש שדואבת ומצטערת ביציאת השבת, הרי זה מראה את גודל המעלה והקדושה של השבת, שכאשר היא יוצאת הנפש דואבת ולא מסוגלת לחזור לעצמה, עד שצריך לעשות פעולה כדי להשיב את הנפש. יש בזה שבח עצום לשבת על גודל מעלת השבת. גם בבריאת האש במוצאי שבת יש שבח עקיף לשבת. כי הרי האש היא דבר חיוני ביותר שהעולם לא יכול להסתדר בלעדיו. בלי אש אי אפשר לראות בלילה. בימינו אי אפשר לבשל, אי אפשר להתחמם בחורף וכולי, אבל בזמן אדם הראשון אי אפשר היה גם לראות שום דבר. ובכל זאת, הקדוש ברוך הוא המתין עם בריאת האש ולא ברא אותה בשבת עצמה, אלא רק במוצאי שבת. הדבר מבטא את החשיבות הגדולה של קדושת השבת ומנוחת השבת, שהקדוש ברוך הוא לא ברא בה אפילו את האש, למרות שהיא חיונית ביותר לעולם. וזה בגלל ששבת היא יום קדוש שלא עושים בו שום מלאכה. כך אפשר לדייק ממש בדברי הפרקי דרב לזר בפרק חוף. שם כתוב שבבין השמשות של שבת, לפני יציאת השבת הראשונה של בריאת העולם, ישב אדם הראשון וחשב בליבו, תכף תצא השבת ויבוא החושך. ומי יודע, אולי הנחש שיתאה אותי בערב שבת לאכול מעץ הדעת, יחזור להתעסק איתי ולהכשיל אותי. שלח לו הקדוש ברוך הוא עמוד של אש, להעיר לו ולשמור עליו מכל רע. ראה האדם הראשון את עמוד האש, שמח בליבו ואמר, עכשיו אני יודע שהקדוש ברוך הוא עמי. פשט אדם הראשון את ידיו ובירך בורא מאורי האש. ממשיך הפרקי דרב לזר ואומר עוד נקודה נוספת, שאחרי שאדם הראשון בירך על האש, הוא הרחיק את ידיו מהאש ואמר, עכשיו אני יודע שנבדל יום הקודש מיום החול, שאין לבאר בשבת. ואז הוא אמר, ברוך המבדיל בין קודש לחול. זאת אומרת שמתוך זה שבריאת האש הייתה רק במוצאי שבת ולא בשבת, הבין אדם הראשון את גדולת השבת שאסור להעביר באש. ולכן הקדוש ברוך הוא המתין למוצאי שבת ולא ברא האש, את האש בשבת, למרות שהיא חשובה כל כך. ואז אדם הראשון בירך מיד ברכה נוספת, ברוך המבדיל בין קודש לחול. המשמעות של זה היא שבריאת האש במוצאי שבת מעידה על גדולת השבת, וזה עורר את אדם הראשון לברך ברוך המבדיל בין קודש לחול כשבח על השבת. לפי זה אפשר לומר שכיוון שבהערכת הבשמים ובברכה על האש יש שבח על השבת, לכן הברכות הללו נחשבות חלק מגוף ההבדלה על היין, כי המהות של ההבדלה הוא שבח על השבת, וגם בברכות הללו יש שבח על השבת. בזה נוכל להסביר למה חז"ל קבעו לומר את הברכות הללו בתוך ההבדלה עצמה, בין ברכת פרי הגופן לברכת ההבדלה. הדבר נועד כדי להדגיש שהברכות הללו הם חלק מגוף ההבדלה עצמה, כי גם הם שבח על השבת. אם היו אומרים את הברכות הללו אחרי ברכת ההבדלה, אפשר היה לחשוב, כמו שלומדים בפשטות, שברכת הבשמים והאש לא שייכות לגוף ההבדלה, והם עניין נפרד שצריך לעשות במוצאי שבת, להשיב את הנפש ולברך על בריאת האש, אבל אין להם שום קשר להבדלה עצמה. לכן חז"ל קבעו לומר אותם בתוך גוף ההבדלה עצמה, כדי שיהיה מודגש שגם בהם יש שבח על השבת, ובמילא הם חלק מגוף ההבדלה עצמה שעניינה הוא לשבח את השבת. בזה מובן שהברכות הללו הם לא הפסק בין ברכות הגפן לברכת ההבדלה, אלא אדרבה הם חלק מסדר ההבדלה עצמה. בזה מתורצת השאלה ששאלנו קודם, שהרי יש מקרים שבהם עושים הבדלה בלי לברך על נר ועל בשמים, כמו במוצאי יום טוב, או במקרה שאין לאדם נר ובשמים במוצאי שבת וכולי, ורואים מזה לכאורה שהנר והבשמים לא שייכים לגוף ההבדלה, אז למה חז"ל קבעו לומר אותם בתוך ההבדלה עצמה? לכאורה זה הרי הפסק,
אז התשובה על זה היא שהברכות של הנר והבשמים אומנם לא מעכבות את ההבדלה, ושייך לעשות הבדלה גם בלי לברך עליהם, כמו במוצאי יום טוב וכולי, כי הברכות שמעכבות בהבדלה הם רק ברכת היין וברכת ההבדלה, שהם הצורה היסודית והבסיסית של הבדולה ושל קושי ברוכה בכלל, שזה ברכת בורא פרי הגופן והברכה המיוחדת. אבל לאידך, כאשר כן מברכים על בשמים ועל נר, אז הברכות הללו נחשבות גם כן חלק מההבדלה, כי גם בהם יש שבח על השבת כמו שהסברנו, ובמילא הן משלימות את השבח לשבת שיש בהבדלה. אלא, שכאן צריך להדגיש נקודה חשובה ביותר. באחד השיעורים הקודמים דיברנו בהרחבה על החילוק בין הברכה על הנר במוצאי שבת לבין הברכה על הנר במוצאי יום הכיפורים. שברכת הנר במוצאי שבת היא זכר והודעה על בריאת האש שהייתה במוצאי השבת הראשונה של בריאת העולם, והיא חוזרת ומתחדשת כביכול כל מוצאי שבת, כאשר הקדוש ברוך הוא מתיר לאדם להשתמש באש. אבל במוצאי יום הכיפורים, שזה לא זמן שהאש נבראה בו כמובן, אין מה לברך על הבריאה של האש, אלא הברכה של האש במוצאי יום כיפור נועדה להיות חלק מגוף ההבדלה עצמה. זאת אומרת שהברכה על האש באה לשבח את יום הכיפורים, שהוא יום קדוש אפילו ביחס לימים טובים אחרים. כי ביום כיפור אסור להשתמש באש אפילו לצורך יום טוב, ולא כמו שאר ימים טובים שמותר להשתמש לצורך יום טוב או לצורך אוכל נפש וכולי. כך אומר אדמור הזה כן בסימן ראש צדיק חס סעיף בייז. הברכה על הנר במוצאי יום כיפור באה לבטא, אומר אדמור הזה כן שם, שרק עכשיו מותר להשתמש באש, אבל כל היום היה אסור להשתמש בה, כי יום כיפור הוא יום קדוש ונעלה אפילו משאר ימים טובים. ודיברנו בהרחבה על הנפקמיני לדינה בין ברכת הנר במוצאי שבת לברכה במוצאי יום כיפור, שבמוצאי יום כיפור אפשר לברך רק על נר ששובס, בדיוק בגלל הנקודה הזאת שהזכרנו עכשיו, שהברכה במוצאי יום כיפור באה כדי לבטא את השבח הגדול של יום כיפור, שהוא יום נעלה שאסור היה להשתמש בו באש לעומת שאר ימים טובים. וכך דיברנו בשיעורים, באחד השיעורים הקודמים. אבל אם כך לכאורה קשה מזה על כל היסוד שהסברנו כאן. כי לפי מה שהסברנו כאן, שברכת הבשמים והנר במוצאי שבת הם חלק מגוף ההבדלה עצמה, כי הם שבח על השבת, הרי יוצא שגם במוצאי שבת ברכת הנר היא חלק מההבדלה, ולא רק במוצאי יום כיפור. והדברים לכאורה סותרים לחילוק שכותב אדמור הזה כן בסימן ראש צדיק חס סעיף א' סעיף בייז, בין מוצאי שבת למוצאי יום כיפור, שרק במוצאי יום כיפור ברכת האש היא חלק מגוף ההבדלה, כי היא שבח על קדושת היום, אבל במוצאי שבת ברכת הנר היא עניין נפרד, זכר לבריאת האש, והיא לא חלק מגוף ההבדלה, והיא לא שבח על קדושת היום. איך מתיישבים שני הדברים? אז ההסבר הוא כך. ברור שעצם התקנת חכמים לברך על האש במוצאי שבת לא הייתה חלק מההבדלה וכשבח על השבת, אלא עצם התקנת חכמים לברך על האש הייתה בגלל עניין בפני עצמו של זכר לבריאת האש. ולולי הטעם הזה של זכר לבריאת האש, חז"ל לא היו מתקנים לברך על האש במוצאי שבת בכלל. רק במוצאי יום כיפור, עצם התקנת חכמים לברך על האש הייתה מלכתחילה כחלק מההבדלה וכשבח על קדושת היום. אלא שאחרי שחז"ל תקנו לברך על הנר במוצאי שבת כזכר וכהודעה לבריאת האש, למדנו בשיעור היום שסוף סוף אי אפשר להתעלם מזה שיש בברכה על האש ועל הבשמים במוצאי שבת גם שבח על השבת, על כל פנים באופן עקיף. והשבח לא בא מצד זה שבשבת אסור להשתמש באש כמו השבח ביום כיפור לגבי שאר ימים טובים, שהשבח הוא מצד שביום כיפור אסור להשתמש באש, אלא השבח בשבת קשור לבריאת האש עצמה. שבזה שבריאת האש הייתה רק במוצאי שבת ולא בשבת עצמה, יש שבח לשבת שהיא יום מנוחה שאסור במלאכה, ולכן הקדוש ברוך הוא לא ברא בשבת אפילו את האש, למרות שהיא חיונית מאוד, כמו שאמרנו קודם.
אז אם כך, השבח שסוף סוף קיים בברכת האש על כל פנים באופן עקיף, הוא סיבה מספיקה כדי שחזל יכניסו את ברכת האש ואותו דבר את הבשמים לתוך סדר ההבדלה עצמו, וחזל תקנו לומר גם את הברכות הללו על היין, כיוון שסוף סוף גם מהברכות הללו יוצא ומסתעף שבח על השבת, ובמילא הם על כל פנים משלימות את השבח של השבת שיש בהבדלה. לפי המהלך הזה נוכל להסביר כמה הלכות מעניינות לגבי הבשמים והאש, שלכאורה מאוד מאוד קשה להבין אותם. קודם כל, השאלה ששאלנו קודם בתחילת השיעור, למה צריך להחזיק את כוס היין בשעה שמברכים על הבשמים ועל האש? ובמילים אחרות, למה חז"ל קבעו לומר גם את הברכות הללו על הכוס? שלפי אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, הכוונה כפשוטו, שצריך להחזיק את כוס היין בשעה שמברכים על הבשמים ועל האש? התשובה על זה היא, שגם הברכות הללו הם חלק מגוף ההבדלה. שישבח ושירה על השבת, כי גם הברכות הללו מזכירות על כל פנים באופן עקיף עניין של שבח על השבת, וכיוון שאין אומרים שירה אלא על היין, לכן מחזיקים את הכוס גם בשעה שאומרים את שתי הברכות הללו. זאת נקודה אחת. הבאנו קודם את דברי אדמו"ר הזקן, שבשעת ברכת בירא פרי הגופן צריך לאחוז הכוס בימינו ויהיו הבשמים בשמאלו. ושאלנו, למה צריך להחזיק ביד את הבשמים כאשר מברכים בירא פרי הגופן? מה הקשר בין הבשמים לברכת בירא פרי הגופן? אז שוב, לפי מה שהסברנו, העניין יהיה מובן. המטרה באחיזת הבשמים כאשר מברכים בירא פרי הגופן היא כדי לבטא את הקשר של הבשמים להבדולה, שהבשמים הם חלק מגוף ההבדלה והם לא רק עניין נפרד להשיב את הנפש, וזה מסביר למה מברכים על הבשמים מיד אחרי ברכת בירא פרי הגופן, שזה בגלל שהברכה על הבשמים היא בעצמה חלק מסדר ההבדלה, כמו שאמרנו. לפי זה נוכל להסביר עניין שלישי, עוד דין מיוחד בהבדלה. הדין הוא שבשעה שהמבדיל מברך את ברכת ההבדלה, צריכים השומעים להביט על כוס היין ועל נר ההבדלה. כך כותב אדמו"ר הזקן בסימן ראש צדיק וו סעיף ד'. בשעת ברכת ההבדלה ייתנו השומעים את עיניהם בכוס ובנר. זה שבשעת הברכה צריך להביט על כוס היין, זה נובע מדיני כוס של ברוכה. כמו שאומר אדמו"ר הזקן בהלכות כוס של ברכה ובהלכות קידוש, גם בסימן קפ"ג ובסימן ר"ע א', שהמברך והשומעים צריכים להסתכל בשעת הברכה על הכוס של ברוכה. אבל לכאורה לא מובן, למה צריך להסתכל על הנר בשעת ברכת ההבדלה? מה הקשר בין הנר לבין ברכת ההבדלה? יותר מזה, לגבי ההבטה על נרות השבת בזמן הקידוש, כותב אדמו"ר הזקן בסימן ר"ע א' סעיף י"ט, שבתחילת הקידוש, זאת אומרת כאשר אומרים ויחולו, טוב ליתן עיניו בנרות, כי בית פעמים נר עולה תפקוף, והיא רפואה לפסיעה גסה שנוטלת אחד מתפקוף ממאור עיניו של אדם, אבל בשעת ברכת הקידוש, כותב אדמו"ר הזקן, צריך ליתן עיניו בכוס. זאת אומרת שבשעת ברכת הקידוש לא מסתכלים על הנרות, מסתכלים רק על הכוס, כי ברכת הקידוש נעשית על הכוס ולא על נרות השבת כמובן. אז אם כך לא מובן, למה בהבדלה הדין שונה? ובשעה שמברכים את ברכת ההבדלה צריך להסתכל לא רק על הכוס אלא גם על הנר? ודבר נוסף צריך להבין, אם צריך להביט בשעת ההבדלה על הנר, למה לא צריך להביט גם על הבשמים? יש גם בשמים פה, למה להביט רק על הנר ולא על הבשמים? אבל לפי היסוד שדיברנו היום אפשר לומר שההבטה בנר בזמן ברכת ההבדלה באה לבטא שהנר הוא חלק מההבדלה עצמה. לכן זה שמברכים על הנר באמצע ההבדלה, בין ברכת היין לברכת ההבדלה, לא נחשב הפסק. זה שבשעת ההבדלה צריך להביט רק על הנר ולא על הבשמים, אפשר להסביר
שזה בגלל שכנגד זה שמביטים בנר בזמן ברכת ההבדלה, החזיקו את הבשמים ביד בזמן ברכת בירי פרי הגופן. זאת אומרת כך, שהבשמים והאש מתחברים להבדלה באופן פיזי ורצוף כמו שרשרת. בזמן שמברכים בירי פרי הגופן, שהיא חלק יסודי מגוף ההבדלה, מחזיקים את הבשמים. זה מבטא את הקשר בין הבשמים לכוס של ההבדלה. אחר כך כשמברכים על הבשמים, לא מתנתקים מהכוס, אלא לדעת אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, רק מעבירים את הכוס ליד שמאל, אבל ממשיכים לאחוז בכוס כאשר מברכים על הבשמים, וזה כדי לבטא שוב את הקשר הרצוף בין הבשמים לכוס ההבדלה. אחר כך כשמברכים על האש, עדיין ממשיכים לאחוז את הכוס ביד שמאל, לדעת אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, וזה מבטא את הקשר בין האש לכוס ההבדלה. ואחר כך כשמברכים על ההבדלה, מסתכלים על הנר ומתחברים אליו, על דרך מה שבברכת בירי פרי הגופן החזיקו בבשמים והתחברו עליהם. וזה מבטא את הקשר הרצוף בין ברכת האש להבדלה עצמה, וכל החיבורים האלה בין הבשמים והאש לבין כוס ההבדלה וברכת ההבדלה נועדו לבטא שהבשמים והאש הם חלק מגוף ההבדלה. זאת אומרת שלא רק שהברכה על הבשמים והאש נאמרת בתוך ההבדלה עצמה, אלא יש גם קשר פיזי רצוף עם הבשמים ועם האש כל מהלך ההבדלה באחיזה של הכוס כמו שהסברנו. אלא שבערך בשנת תופשין חופי, הרבי הפסיק לנהוג את המנהג שמובא בשולחון ערוך. לאחוז את הכוס ביד, ביד שמאל, בשעת הברכה על הבשמים והאש, והרבי התחיל להניח את הכוס על השולחן, מיד אחרי ברכת בירי פרי הגופן, והכוס הייתה נשארת על השולחן עד ברכת ההבדלה, והרבי לא אחז בה, לא בשעה שהוא בירך על הבשמים, ולא בשעה שהוא בירך על האש. הרבי גם לא אחז את הבשמים ביד שמאל בשעה שהוא בירך בירי פרי הגופן. גם לא ברור כל כך, על כל פנים לי, אם הרבי יסתכל על הנר בשעת ברכת ההבדלה. ופה צריך להבין, לפי המהלך שלנו יוצא הרי, שלפי המנהג הזה של הרבי, לכאורה יש חיסרון בקשר הגלוי בין הבשמים והאש לבין כוס ההבדלה וברכת ההבדלה, ונוצר חיסרון בביטוי שהבשמים והאש הם חלק מגוף ההבדלה, כי זה כבר לא בא לידי ביטוי באחיזת הכוס בשעת ברכת הבשמים והאש, או בשעת בירי פרי הגופן. אז לכאורה צריך ביור, לפי המנהג של הרבי, איך בא לידי ביטוי הקשר בין הבשמים והאש לבין ההבדלה, שהסברנו שחובה לבטא את הקשר ביניהם, כדי שיהיה ברור למה הבשמים והאש באים בין ברכת היין לברכת ההבדלה, והם לא הפסק בהבדלה. אז אפשר לומר, על כל פנים לגבי הקשר בין האש להבדלה, שהדבר מתבטא במנהגים נוספים שנביא, שגם הם מבטאים את אותו עניין, ובזה נוכל גם להסביר לכאורה את אותם מנהגים. המנהג הוא שמדליקים את נר ההבדלה עוד לפני תחילת ההבדלה. לא מדליקים את הנר רק סמוך לברכה על האש. והדבר תמוע לכאורה. למה האש צריכה לדלוק בזמן ברכת בירי פרי הגופן ובזמן הברכה על הבשמים, ולא מדליקים את האש רק לפני הברכה על האש? היום יש ברוך השם נרות והם לא עולים הרבה כסף, אבל פעם זה לא היה כך. אז למה מדליקים את האש עוד לפני בתחילת ההבדלה? אבל לפי המהלך כאן אפשר לומר שרוצים לבטא בזה שהאש היא חלק מסדר ההבדלה, ולכן היא צריכה לדלוק כבר בזמן ברכת בירי פרי הגופן שהיא שייכת להבדלה עצמה. כשם שלדעת אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך צריך לאחוז את הבשמים בשעת ברכת בירי פרי הגופן כדי לבטא שברכת הבשמים שייכת להבדלה עצמה, כמו שאמרנו קודם, כך הנר צריך לדלוק כבר בשעת בירי פרי הגופן כדי לבטא שהנר שייך להבדלה וברכת האש היא חלק מההבדלה. לפי זה אפשר להסביר נקודה נוספת לגבי הזמן שהנר צריך לדלוק. מנהג ישראל שנר ההבדלה ממשיך לדלוק עד סיום ברכת ההבדלה, למרות שלפני ברכת ההבדלה כבר בירכו על האש וקיימו את התקון הסחכמים לברך על האש במוצאי שבת. ונשאלת השאלה, למה הנר צריך להמשיך לדלוק?
גם בשעת ברכת ההבדלה. אז אפשר לומר שהסיבה לזה היא כדי לבטא שוב שהאש שייכת להבדלה עצמה והיא חלק מסדר ההבדלה, לכן הנר צריך לדלוק כל מהלך ההבדלה גם בברכת בירי פרי הגופן וגם בברכת ההבדלה. לפי המהלך הזה נוכל להסביר מנהג מעניין נוסף בהבדלה. אדמור הזקן כותב בסימן ראש צדיק וב סעיפי כך, נוהגים לשפוך על השולחן מהיין שנשאר בכוס אחר שתיית המבדיל ומחבים בו את הנר כדי שיהיה נראה לכל שלא הודלק נר זה אלא למצווה, לנר של הבדלה לברך עליו. בסוגריים נשים לב שאדמור הזקן לא כותב ששופכים את היין שנשאר בכוס ישירות על נר ההבדלה עצמו, אלא אדמור הזקן כותב ששופכים את היין על השולחן בימינו לתוך צלחת, כך הרי בנהג, ואז מחבים את הנר ביין, טובלים את הנר ביין. וזה כך הרי בנהג, לטבול את הנר ביין שבצלחת, וכך לחבות אותו, והרבה לא שפך יין על הנר עצמו, על השלהבת עצמה, לחבות אותה. על כל פנים, מה שנוגע לענייננו הוא שצריך לחבות את הנר ביין של ההבדלה. והטעם אומר אדמור הזה כן, כדי שיהיה נראה לכל שלא הודלק נר זה אלא למצווה, לנר של הבדלה לברך עליו. אדמור הזה כן לא כותב שיהיה נראה לכל שנר זה הודלק לצורך המצווה לעשות זכר לבריאת האש במוצאי שבת של בריאת העולם. אדמור הזה כן כותב שיהיה נראה לכל שנר זה הודלק לצורך מצווה לנר של הבדלה לברך עליו. מה הוא מתכוון נר של הבדלה לברך עליו? אז לפי המהלך שלנו אפשר להסביר את הדברים היטב. המטרה בכיבוי הנר ביין שנשאר מההבדלה היא לא כדי לבטא שמדובר בנר של מצווה מצד התקנת חכמים המקורית לברך על הנר במוצאי שבת כדי לעשות זכר לבריאת האש בבריאת העולם. לא. המטרה בכיבוי הנר ביין שנשאר מההבדלה היא לבטא את היסוד שלמדנו היום, שהברכה על האש היא גם חלק מגוף ההבדלה עצמה, והיא לא רק עניין נפרד של זכר והודעה לבריאת האש. הביטוי לזה שהברכה על האש היא חלק מגוף ההבדלה נעשה על ידי שמחבים את הנר ביין של ההבדלה עצמו. שזה מבטא שהם קשורים אחד לשני. הנר קשור ליין, ולכן כאשר הסתיימה ההבדלה שכבר לא צריך את הנר, מחבים אותם אחד בשני. כי זה שהנר המשיך לדלוק גם בזמן ברכת ההבדלה, אחרי שכבר בירחו קודם על האש, וקיימו את התקון הסחכומים לעשות זכר והודעה לבריאת האש, זה היה בגלל שהאש היא חלק מההבדלה. לכן, האש הייתה צריכה להמשיך לדלוק גם בזמן ברכת ההבדלה. לכן ברגע שהסתיימה ברכת ההבדלה, שכבר לא צריך את האש, מחבים את הנר ביין של ההבדלה עצמה, וכך מבטאים את הקשר בין הנר לבין ההבדלה. לפי כל זה יוצא שבמקרה שאין לאדם נר להבדלה, והוא משתמש בגפרורים, צריך להדליק את הגפרורים עוד לפני ברכת בוירי פרי הגופן. ולא נכון להדליק את הגפרור רק לפני ברכת בוירי מאוירי או אש, כמו שיש כאלה שעושים. צריך לשים לב גם שהגפרור ימשיך לדלוק גם כאשר מברכים את ברכת ההבדלה, ושגם יחבו את הגפרור ביין של ההבדלה, כדי לבטא שהאש שייכת להבדלה עצמה. מובן עם כך שצריך להשתמש בגפרורים מספיק ארוכים שידלקו לפחות מהברכה של בוירי פרי הגופן עד אחרי ברכת ההבדלה. לפי זה, לפי המהלך הזה, נוכל להסביר מנהג נוסף. אחרי שמחבים את האש ביין של ההבדלה, מנהג ישראל לטבול את אצבעות הזרת שבין שתי הידיים, לטבול ביין של ההבדלה ולגעת בעיניים. דרך אגב, הרב טבל את שתי האצבעות הזרת שלו ביין, ואחר כך הרב שפשף קצת את שתי האצבעות הללו אחת בשנייה, ואז הרב נגע עם הזרת הימנית בצד של העין הימנית, ובזרת השמאלית בצד של העין השמאלית, והנגיעה שהרב נגע הייתה בצידי העיניים סמוך לאף, לכיוון האף.
ואז הרבי אמר בלחש, מצוות השם ברא מאירת עיניים. כפי שכתוב לומר. ואחר כך הרבי ניגב את הידיים והעיניים במפית. כדאי לדעת שהנגיעה בעיניים ביין של ההבדלה היא גם סגולה למאור עיניו של אדם, כפי שהרבי כותב באיגרס קיידש בחלק י' בייז. אבל פה נחזור לענייננו. למה צריך לגוע בעיניים? או כלשון אדמור הזקן, לרחוץ את העיניים ביין של ההבדלה. מה העניין בזה? אז אדמור הזקן מסביר בסימן ראש צדיק וו בסעיף A, הוא כותב כך. נוהגים לרחוץ עיניהם מיין של שפיכה זו, משום חיבוב מצווה. עדיין לא מובן. למה צריך להראות חיבוב מצווה דווקא כלפי היין שקיבו בו את הנר של ההבדלה, ולא צריך להראות את אותו חיבוב מצווה כלפי היין של הקידוש, או של קוי של ברוכה, ולשטוף את העיניים גם ביין של הקידוש או של קוי של ברוכה אחר, בגלל אותו טעם, להראות חיבוב לקוי של ברוכה, חיבוב למצווה. יותר מזה, בדברי האדמור הזה כן יוצא, וזה גם דבר שצריך לשים לב אליו, שלגבי היין של ההבדלה גופה, המנהג לרחוץ את העיניים ביין קיים רק כאשר קיבו בו אש של נר הבדלה. אבל אם לא קיבו בו אש של נר הבדלה, כמו למשל בהבדלה של מוצאי יום טוב, שהוא לא מוצאי שבת, שאז לא מברכים על האש, אין עניין לרחוץ את העיניים ביין שנשאר מההבדלה, ואין במקרה כזה את העניין של חיבוב מצווה. ונשאלת השאלה למה? למה העניין של חיבוב מצווה קיים רק כאשר קיבו ביין הזה נר של הבדלה? אז נראה להסביר את הדברים לפי המהלך שדיברנו כאן. ובהקדים, החיבוב מצווה מיוסד על זה שמדובר בעניין של שבח ושירה. כשמדובר על מצווה שהמהות שלה הוא שבח ושירה, יש כלפי המצווה הזאת חיבה מיוחדת, יותר מאשר כלפי מצוות אחרות שהן לא עניין של שירה ושבח, אלא שכל כוס של ברכה הוא עניין של שבח ושירה בשווה. לכן אין עניין להראות חיבה מיוחדת לזה, ומספיק זה שאומרים את זה על כוס יין, וכך מבטאים את החשיבות והחיבה למצווה הזאת של השירה, כי אין אומרים שירה אלא על היין, עצם האמירה על היין מבטאת את החיבה. אבל בהבדלה כזאת שגם מברכים בה על האש, היות שהאש עצמה מבטאת שבח נוסף על השבת, והיא מוסיפה בשבח של השבת שיש בהבדלה, כמו שאמרנו קודם, נוהגים להביא את זה לידי ביטוי, ולהדגיש שבהבדלה שברכו בה על הנר, יש תוספת של שבח. זאת אומרת שיחשב שהנר הוא גם כן חלק מההבדלה עצמה, כי הוא מוסיף בשבח של השבת שיש בהבדלה. הביטוי שבהבדלה שיש בנר יש תוספת של שבח, מתבטא בתוספת של חיבוב מצווה שאנחנו נראה כלפי המצווה הזאת. כי כאשר השבח הוא גדול יותר, אז גם ביטוי החיבה הוא גדול יותר. והדרך לבטא את התוספת בחיבוב המצווה הזאת נעשה כאשר רוחצים את העיניים ביין לחיבוב מצווה. את הוורט הזה שאנחנו מסבירים כעת, שרחיצת העיניים ביין לחיבוב מצווה קשורה לזה ונובעת מזה שהנר הוא חלק מההבדלה עצמה, אפשר לדייק מדברי אדמור הזקן עצמם, מהמשך הדברים בשולחנו ערוך אדמור הזקן. כי אדמור הזקן כותב את המנהג לרחוץ את העיניים ביין של ההבדלה כהמשך למנהג לחבות את הנר ביין של ההבדלה, שזה כדי שיהיה נראה לכל שלא הודלק נר זה אלא למצווה, לנר של ההבדלה לברך עליו. ומיד בהמשך לזה כותב אדמור הזקן שנוהגים גם לרחוץ את העיניים מהיין של השפיכה הזאת משום חיבוב מצווה. משמע שהטעם לשני המנהגים הוא אותו טעם. גם לרחיצת העיניים ביין של ההבדלה וגם לכיבוי הנר ביין של ההבדלה יש אותו טעם, והטעם הוא כדי שיהיה נראה לכל. זאת אומרת, כדי לבטא שהברכה על הנר היא חלק מההבדלה עצמה, כי גם היא שבח על השבת כמו שהסברנו.
ונסיים את השיעור בוורט נוסף. אחרי שדיברנו על החצי השני של ההבדלה, מהברכה של בויר פרי הגופן עד סיום ההבדלה, והסברנו שכל ארבעת הברכות שאומרים שם שייכות לגוף ההבדלה, כי גם ברכת הבשמים והאש הם שבח על השבת, ובמילא כל ארבעת הברכות הללו הם מקשה אחת של שבח על השבת. נתייחס כעת לחצי הראשון של ההבדלה, ונתבונן מה הקשר בין החצי הראשון של ההבדלה לחצי השני. החצי הראשון של ההבדלה הוא אמירה של פסוקים. הנה כל ישוע עושי, אבטח ולא יפחוד, ליהודים מויסו אוירו, קויס ישוע איססו וכו'. הפסוקים הללו הם לא חלק מגוף ההבדלה עצמה, והאמירה שלהם היא רק לסימן טוב. כך אומר אדמור הזה, כן, בסימן ראיש צד יגבוב סעיף ג'. זאת אומרת שבפסוקים הללו יש מילים חזקות של ביטחון בהשם, שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו ונותן לנו כוח ועונה כאשר אנחנו קוראים אליו. יש שם גם מילים של שמחה ושל תקווה ושל ברכה. עם המילים המחזקות הללו אנחנו מתחילים את השבוע. אבל המילים הטובות הללו, בפסוקים שבתחילת ההבדלה, המילים הללו הם לא חלק מגוף ההבדלה עצמה, ועד שאדמור הזה כן כותב שבעצם אין חובה בדבר לאומרם. זה גם נפקי מיני לדינה, למשל לגבי אדם שיוצא ידי חובת הבדלה מאדם אחר, והשומע הזה נכנס לחדר אחרי שהמבדיל כבר אמר את הפסוקים של הנה כל ישוע עושי, שהוא בכל זאת יוצא ידי חובת הבדלה, כי הפסוקים הללו הם לא חלק מגוף ההבדלה עצמה, אז לא מעכב לשמוע אותם כדי לצאת ידי חובת הבדלה. אבל אם כך, לכאורה לא מובן, למה אנחנו אומרים את כל הפסוקים הללו על כוס יין? הרי הפסוקים הללו הם לא חלק מההבדלה. אז למה אוחזים את הכוס בשעה שאומרים אותם, ולא מקביעים את הכוס רק לפני ברכת בירה פרי הגופן? אז בהמשך למהלך שאנחנו מדברים בשיעור היום, אפשר לומר שזה שלוקחים את הכוס ביד לפני אמירת הפסוקים הללו, ואומרים גם את הפסוקים הללו על הכוס, זה בגלל שהגדר של הבדלה הוא שבח ושירה על השבת, וגם הפסוקים הללו נחשבים שבח ושירה, כי האופי השמח, מלא התקווה והביטחון שיש במילים הללו, הוא שבח ושירה לקדוש ברוך הוא. וכיוון שהאדם בין כך צריך להחזיק כוס יין בזמן אמירת הברכות שבאות מיד אחרי זה, כי הן ברכות של שבח ושירה כמו שאמרנו קודם, מקדימים ונוטלים את כוס היין ביד עוד לפני אמירת הפסוקים, כי גם הפסוקים הללו הם שבח ושירה, ושבח ושירה אומרים על יין. זאת אומרת שלמרות שאמירת הפסוקים הללו כשלעצמם לא מצריכה כוס יין כמובן, כי הדין לומר שבח על היין הוא רק לגבי ברכה, כוס של ברכה. כאשר אומרים ברכה של שבח צריכים להחזיק כוס יין. אבל היות שמיד אחרי הפסוקים הללו אומרים ברכות של שבח, ואז כבר צריך להחזיק כוס יין, חז"ל תקנו, אז לכן המנהג הוא לקחת את כוס היין ביד, עוד לפני אמירת הפסוקים, כי סוף סוף גם הפסוקים הללו יש בהם דברי שבח. אבל צריך להדגיש, הפסוקים הללו הם שבח כללי ושירה כללית לקדוש ברוך הוא, שהוא שומר עלינו ודואג לנו ומקשיב לנו בשעה שאנחנו קוראים לו, ואת זה אנחנו אומרים בתחילת השבוע כדי לפתוח אותו בסימן טוב, בדברי שבח ושירה כלליים לקדוש ברוך הוא על זה שהוא איתנו וכולי. אחר כך אנחנו אומרים את הברכות שבהבדלה, שהם גוף ההבדלה, ועניינם הוא לא שבח כללי לקדוש ברוך הוא כמו הפסוקים, אלא שבח על יום השבת שיצא, שיום השבת הוא יום קדוש ונעלה לעומת ימי החול שנכנסים.